פרק י"א. וישבו שרי העם בירושלים, ושאר העם הפילו גורלות להביא אחד מן העשרה לשבת בירושלים עיר הקודש, ותשע הידות בערים. ויברכו העם לכל האנשים המתנדבים לשבת בירושלים. ואלה ראשי המדינה אשר ישבו בירושלים, ובערי יהודה ישבו איש באחוזתו בעריהם ישראל, הכהנים והלוויים והנתינים ובני עבדי שלמה. ובירושלים ישבו מבני יהודה ומבני בנימין, מבני יהודה עתיה בן עוזיה בן זכריה בן אמריה בן שפטיה בן מהלל אל מבני פארץ, ומעשיה בן ברוך בן כל חוזה בן חזיה בן עדיה בן יויריב בן זכריה בן השילוני, כל בני פרץ היושבים בירושלים 468 אנשי חיל. ואלה בני בנימין, סלו בן משולם, בן יועד, בן פדיה, בן קוליה, בן מעשיה, בן איתיאל, בן ישעיה. ואחריו, גבי סלי, 928, ויואל בן זכרי, פקיד עליהם, ויהודה בן הסנואה, על העיר משנה. מן הכהנים ידעיה בן יויריב, יכין, סריה בן חלקיה, בן משולם, בן צדוק, בן מריות, בן אחיטוב, נגיד בית האלוהים. ואחיהם עושי המלאכה לבית, 822, ועדיה בן ירוחם, בן פלליה, בן אמצי, בן זכריה, בן פשחור, בן מלכיה. ואחיו ראשים לאבות 242, ועמשסי בן עזראל בן אחזי בן משילמות בן אימר, ואחיהם גיבורי חיל 128, ופקיד עליהם זבדיאל בן הגדולים. ומן הלוויים שמעיה בן חשוב בן עזריקם, בן חשביה, בן בוני, ושבתאי ויוזבד על המלאכה החיצונה לבית האלוהים מראשי הלוויים. ומתניה, בן מיכה, בן זבדי, בן אסף ראש התחילה, יהודה לתפילה, ובקבוקיה משנה מאחיו, ועבדה בן שמוע בן גלל בן ידותון, כל הלוויים בעיר הקודש 284. והשוערים עקוב תלמון ואחיהם השומרים בשערים 172. ושאר ישראל הכהנים הלוויים בכל ערי יהודה איש בנחלתו, והנתינים יושבים בעופל, וציחה וגשפה על הנתינים. ופקיד הלוויים בירושלים עוזי בן בני בן חשביה בן מתניה בן מיכה, מבני אסף המשוררים לנגד מלאכת בית האלוהים, כי מצוות המלך עליהם ואמנה על המשוררים דבר יום ביומו. ופתחיה בן משזבאל מבני זרח בן יהודה ליד המלך לכל דבר לעם. ואל החצרים בשדותם מבני יהודה ישבו בקריית הארבע ובנותיה ובדיבון ובנותיה ובקבצאל וחצריה, ובישוע ובמולדה ובבית פלט, ובחצר שועל,
ובבאר שבע ובנותיה, ובציקלד ובמכונה ובבנותיה, ובעין רימון ובצורעה ובירמות, זנוח עדולם וחצריהם, לחיש ושדותיה, עזקה ובנותיה, ויחנו מבאר שבע עד גה הינום. ובני בנימין מגבה, מחמס ועיה, ובית אל ובנותיה, ענתות, נוב, ענניה, חצור, רמה, גיטיים, חדיד, צבועים, נבלת, לוד ואונו, גה החרשים, ומן הלוויים, מחלקות יהודה לבנימין.